לא כולנו נולדים עם חיוך מושלם. קיימים טיפולים רבים לאישור שיניים, אבל משך הטיפול, מראה כל העזרים והמכשירים והחשש מכאבים, לעתים מביא לוויתור על הטיפול ואני אשאר ככה. חידושי הייטק בתחום עשויים להקל על התהליך, ועל כך נשמע מדוקטור ג'ואד אנקר, נכון? שהוא רופא שיניים ומנהל רשת מרפאות שיניים, אנקרקס קליניקס. ותגיד לנו, טיפול של אישור שיניים הוא טיפול שכיח? שלום עודבר. שלום. הטיפול של אישור שיניים היום הוא שכיח מאוד, בגלל שכל האנשים, כמו שאתה אמרת, מחפשים להיות עם חיוך יפה ומושלם. חיוך של $1,000,000. חיוך שקוראים לו $1,000,000, כמו של כוכבי הוליווד. כמובן, הטיפול לאישור שיניים הוא יכול להיות טיפול של גשר קבוע, שאנחנו כולנו מכירים אותו מהרבה שנים, כן. וגשר שנשלף או בלטות נשלפות. הגשר הקבוע, שהוא היה כל הזמן בצורת בקוביות וחוטים שחרחרים, או נותנות צורות של צבע אפור בפה, החידושים של היום הם חידושים שמהווים לפציינט או למטובל בכל גיל מסוים את הדרישות שלו בצורה פרטית. למשל, מי שרוצה שהגשר שלו יהיה בתוך הפה, לא חיצוני מודבק ולא רואים אותו, אפשר להשתמש בגשר פנימי, שקוראים לו גשר פנימי, שהוא מודבק על השיניים מפנימה. בחלק הפנימי של השיניים. קרוב ללשון, כלומר בחלק הלשוני של השיניים. הלשוני של השיניים, שברגע שהבן אדם סוגר את הפה ומחייך, לא רואים לו את הגשר הזה. וזה לא מפריע ללשון? הלשון מתרגלת לזה? בדרך כלל, אחרי 3 ימים מתרגלים לזה, וכאילו אין כלום. לא פוצע את הלשון? לא פוצע את הלשון, לא עושה כלום. הגשר החדש שאני רציתי לדבר עליו, שהוא גשר נשלף, גשר שקוף, שזה בא על ידי קוביות, אותן קוביות, אותה צורה של קוביות, אבל שקופה, ומה שחדש בו, שהגשר השקוף, הקובייה שאני הבאתי בו קובייה בגדול, שאני אראה אותה, הקובייה היא שקופה או ממתכת, היא ננעלת בנעילה עצמאית על החוט, לדוגמה זה חוט, וזו דוגמה של קובייה. זו דוגמה של קובייה כפית. כן, גדולה, שהיא קוראים לה self-ligating או נעילה עצמאית לתוך... כלומר, החולה יכול להוציא את זה, או הרופא יכול להוציא, לפתוח? לא, הרופא מדביק אותו. אנחנו מדברים כרגע על גשרים מודבקים, שהחוט, שזה לדוגמה החוט, נכנס בתוך הקובייה, והוא ננעל. אז לפני הרבה זמן, הגשרים הישנים שאנחנו מכירים אותם, היה הרבה בעיות שהקובייה נפלה לפעמים, הקובייה, גודל שלה לא מתאים, או צריך לשים מסביב לקוביות גומי. והגומיות האלה הרבה פעמים מחליפים מצבע או נקראים, והייתה כל הזמן צריך המטובל לבוא לרופא ולבקש ממנו תחליף לקוביות, וזה לא היה כל כך נעים לאנשים מבוגרים. כלומר, אנחנו דיברנו על הטכניקות הישנות שהיו עם הברזלים, עם הקוביות ועם החוטים. דיברנו על אפשרות לעשות אותו דבר, אבל מבפנים, ודיברת איתנו עכשיו על הטכנולוגיה החדשה. הטכנולוגיה החדשה, שזה קובייה שקופה, עם מנעילה עצמאית, שהחוט שעובר הוא חוט מיוחד מחומרים יותר חדשניים. אוקיי, ואיך אתה מותח את זה מהצדדים? נכון. אנחנו מותחים את זה מהצדדים. החוט, מה שאני רציתי להגיד, שהחוט שעובר היום הוא חוט לא מפלדה. לא מפלדה, אלא שהיא יכול להיות לא בריאה כל כך לגוף, אלא מניקל טיטניום שהוא יותר בריא. דוקטור אנקר, האם זה מזרז את זמן ההחלמה של החולה, או של הילד, או של המבוגר? כי היום עושים את זה גם הרבה מבוגרים, כן? כן, ובכן כן. שאנחנו כולנו מכירים שיש טיפולי שיניים או אישור שיניים לילדים מגיל 8 עד גיל 11, ויש לגיל התבגרות שהוא אחרי 11, וגם כן היום אפשר לעשות אישור שיניים לאנשים שפספסו את הזמן ואת ההזדמנות. גם לאנשים מבוגרים אחרי גיל 20 או 30, שהם רוצים לראות יותר יפה, וגם כן לא להרגיש את הגשר בפה.
כמה זמן לוקח עד שהגשר הזה מתחיל לפעול והשיניים מתייצבות למקום של חיוך של $1,000,000? זהו. הגשר הקבוע, או הגשר עם הגוביות, היום המציאו את החוטים החדשניים שסיפרת לנו מטיטניום. הם מזרזות את הזמן של הטיפול, שזה חוסך למטובל הרבה ביקורים במרפאת שיניים, שלא אוהבים בדרך כלל, וגם כן חוסך זמן כיסא לרופא עצמו, רופא שיניים. החוטים האלה הם לאנשים שלא רוצים להיות במרפאה, למשל, אנשים שיש להם נסיעות, חיילים, סטודנטים. הביקורים אצל הרופא הם קצרים, והחוט הזה הוא עובד, מה שטוב בו שהוא עובד תוך כדי שהוא בפה לפי טמפרטורה של הפה, שהוא טרמי, ביולוגי, הוא כל הזמן במתיחה, לא כמו הבלדה, שצריך להחליף אותו הרבה, ואז אנחנו נצטרך לכל הטיפול מ3 עד 4 חוטים כאלה למבוגרים שהם בזמן יחסית קצר מאוד. עכשיו, בדרך כלל יש לגוף נטייה לחזור למצב הקודם שלו. איך אפשר לשמור שאחרי שאתה מוציא את כל הקונסטרוקציה הזאת, שהיא בסך הכל הולכת ונעשית קטנה יותר ויותר ונוחה יותר ויותר, שהשיניים לא יחזרו לאותו מעמד גרוע שהיה להם קודם, לפחות באופן חלקי? קודם כל, לכל מטובל היום אנחנו שומרים את הנתונים שלו במחשב, איך הוא היה לפני ואיך הוא עכשיו נמצא אחרי הטיפולים. לכל מטובל אחרי שמוריד את הגשר, אנחנו נותנים לו את ההוראות, קודם כל, על מנת שלא יחזור ולא יהיה זיכרון לסיבים בתוך השן לחזור המצב הקודם. אנחנו נותנים לו פלטה לקיבוע, או עושים לו קיבוע מודבק על השיניים מבפנים, שלא רואים אותו. כלומר, אתם משאירים אותו חייך עם פלטה, ואלה הם הפלטות האלה שהבאת לנו? לא. אני רציתי לדבר על הפלטות האלה, על הנושא של הפלטות ליישור שיניים לאנשים מבוגרים. אוקיי. שאלה הפלטות שהן נשלפות, שהיום על ידי חישוב דיגיטלי ועל ידי נתונים שאנחנו נותנים אותם למחשב, המחשב בונה לנו תוכנית לטיפול לבן אדם מבוגר על מנת לצמצם לו את זמן הטיפול. הפלטות האלה, לכל מטובל נותנים לו סט של פלטות, שהפלטות האלה משתמש כל שבוע בפלטה מסוימת, וכל פלטה שונה לפי הצרכים שלנו, שונה בזוויות ושונה בגודל, שהיא מותחת את השיניים. כל פלטה היא כאילו שלב מתקדם יותר בטיפול. הפלטה הראשונה עושה תיקון קטן, השנייה אחרי שכבר התיקון הקטן נוצר יותר גדול. ומתקנת אותו. יש לנו פה דוגמאות, בואו נראה. הדוגמה הזאת זה הטיפול לפני, לבן אדם מבוגר, שהוא השתמש עם פלטה שקופה, והטיפול בצד השני זה הטיפול אחרי. כמובן, יש צורך לעשות כל הזמן ביקורים פעם בשנה, ולבדוק מה השינויים, והפלטה הזאת... כמה פלטות כאלה, סט של כמה פלטות עושים כדי לתקן שיניים? ובכן, בדרך כלל, הסטים, המספר שלהם נקבע לפי הטיפול עצמו, לפי האבחון והדיאגנוזה. אבל בין כמה לכמה? בין 2 ל-10? בין 6 ל-8 פלטות, שזה תקופה של 8 עד 10 חודשים. אוקיי. הנה, יש פה תמונה אחרת. כמובן, גם כן, בו יש בצד שמאל, לפני הטיפול, איך הלסת הייתה כמעט צורך בטיפול כירורגי, לא עשינו לה טיפול כירורגי, עשינו לה יישור שיניים על ידי פלטות נשקפות, וקיבלנו תוצאה מאוד יפה בצד השני. כן. הטכנולוגיה החדשה שאני רציתי לדבר עליה היום, גם כן השימוש והקומבינציה בין שתלים ויישור שיניים. יש היום מובן של, כמובן כולנו יודעים שהשימוש של השתלים על שיקום הפה, יש שימוש גם כן לשתלים זעירים, קוראים להם מיני אימפלנט, שאנחנו משתמשים בהם ליישור שיניים, והשימוש בשתלים האלה בא במיוחד לפתור בעיות למבוגרים, וגם כן חלק מהם לצעירים, למישהו שיש לו בעיות כמו למשל לסת צרה, לצעירים. מתי משתמש? כן, בלסת צרה. בלסת צרה יש צורך לפעמים להשתמש במכשיר נשלב, להרחיב אותו, או מכשיר קבוע שהוא היה קשה בשיתוף פעולה מצד הילד. אז היום משתמשים במיני אימפלנטס, השתלים הזעירים, שאנחנו מקבעים אותם באתרים מיוחדים בתוך חלל הפה, ודרכם אנחנו מרחיבים את הלסת
בלי שיתוף פעולה מלא מצד הילד. כלומר, מה שאנחנו רואים זה שיותר ויותר הטכנולוגיה והמחשבים והאוטומטיזציה נכנסת, ורופא השיניים הופך יותר למתכנת, ובעזרת זה אפשר לשפר גם את המראה וגם את הצורה. תודה רבה לדוקטור ג'ועד אנקר ולדוקטור עמיאל פייגלבאום. ואחרי הפרסומות נדבר על צלצולים מרעשים באוזניים, ונשמע על טיפול איירובדי באקנה. כבר חוזרים.